חבר הכנסת אורי מקלב, בוקר טוב, אדוני. בוקר טוב. המסע ומתן נפתח. מה רשימת הדרישות שלכם מראש הממשלה? אנחנו פותחים היום את המסע ומתן הקואליציוני, שהבסיס של המסע ומתן הקואליציוני זה ההסכם הקואליציוני הקודם של יהדות התורה עם הליכוד, וזה ישמש כמסע, כבסיס למסע ומתן. מעבר לכך שאנחנו באמת נחדד שוב את ההדגשים שאנחנו רוצים לשפר את תחום הבריאות, בתחום החינוך, בתחום התעסוקה, תחבורה ציבורית תשפר אותה. אלו הדברים שהם הבסיס למסע ומתן, עם כמה וכמה נושאים חברתיים שלא מומשו או לא קודמו בהסכם הקודם. תיק הבריאות... כגון אפשרת הביוקרטיה במעונות. כן. תיק הבריאות כבר בטאבו אצלכם, יש עוד תיק שעל הפרק מבחינתכם? יש דברים שהם בבסיס, שזה מדובר על הבריאות ועל הכספים. שאר תיקים, אנחנו עוד לא, אנחנו היום נעלה אותם במסע ומתן, ואנחנו נראה איך זה מתקדם. אנחנו שואלים כי לפי דיווחים שונים עלה גם תיק הרווחה, אולי בגלל העבודות בשבת ברכבת, זה משהו על הפרק? אני לא חושב שזה, אני חושב שזה סיבה לא לקחת את תיק הרווחה. בהיסטוריה שהייתה, כשהיה ממונה חרדי בנושא, בתיק הרווחה או בתיק הכלכלה, אז הנושא הזה עבר לשר אחר או למשרד אחר. ככה שגם כיום זה נמצא במשרד הרווחה, מכיוון בשלב מסוים, מכיוון שמשרד הכלכלה יחזיקו שס, ואת הנושא של היתרים בשבת יעבירו לשר אחר. לא זאת הסיבה, זה פוך, זה יכול להיות סיבה של מניעה מלקחת את התיק הזה. חבר הכנסת מקלב, יש הרבה מאוד שמועות על כך שבעצם אביגדור ליברמן מתכוון לעשות הון פוליטי על הגב שלכם עם הדרישות שלו. אתם נערכים לאופציה שיהיה פה קרב רציני בענייני דת ומדינה? אנחנו ודאי שאנחנו מרגישים שאנחנו הקנה או הכדורים באקדח המסע ומתן הקואליציוני. אתה יודע, יש ביטוי ביידיש שצועקים על האישה ומתקדמים לחמות. אנחנו גם מרגישים באותה מידה, אבל אנחנו בהחלטה אסטרטגית, אנחנו לא, אין לנו דין ודברים עם ליברמן ולא עם ישראל ביתנו. יש את חוק הגיוס שאתם צריכים, יש את חוק הגיוס שהוא רוצה להעביר. אנחנו במסע ומתן יושבים עם הליכוד, כמו שאנחנו לא מתערבים במסע ומתן בין סמוטריץ' או בין שס בוויכוח עם ישראל ביתנו על תיק הקליטה, בוויכוחים של סמוטריץ' או אחרים שיש, ככה אנחנו גם לא נתערב בוויכוחים שיהיו עם ישראל ביתנו לבין הליכוד. רק אנחנו כן, אנחנו נשב, אנחנו נשאל את הליכוד האם הם עומדים בהסכמות שהם הסכימו בקדנציה הקודמת, ואנחנו לא מבקשים מעבר לזה. ובאם ההסכמות יינתנו, אז אנחנו נהיה בסיס למסע ומתן, ואני לא חושב שאנחנו נעורר קשיים במסע ומתן. אני מקווה שלא נגיע, שלא יגיע היום, שהוא יום מאוד קרוב, לא עוד הרבה ימים, שיהיו 60 חברי כנסת שיגיעו להסכמה, ויהיה מפלגה אחת שאיתה לא יגיעו להסכמה. ואם ברגע האמת באמת, באמת ליברמן ימשוך את ראש הממשלה עד הרגע האחרון פחות או יותר, ואז יציג סוג של אולטימטום, יכול ראש הממשלה לבוא ולהגיד לכם, תקשיבו, אני חייב להעביר את חוק הגיוס, יש משהו שאני יכול לתת לכם כדי שבכל זאת תרכיבו ממשלה? זה משהו שיכול לקרות? אתם יודעים שעקרונות לא מחליפים בתיק הזה או אחר, ואנחנו מפלגה יציבה לאורך עשרות שנים, וידוע שהדברים שלנו לא נמרים משפה ולחוץ, זה לא דורשים משהו כדי לקבל תיק יותר טוב, לשפר את העמדה ואת הנושא הפרסונלי. ואנחנו במיוחד בחוק הגיוס, ששם זה צף הנושא העיקרי, אולי המחלוקת, אנחנו את דברנו כבר, לא רק שאמרנו, אנחנו, הליכוד ידע, ובבחינת הליכוד זה גם היה מוסכם. מה שקרה שישראל ביתנו עזבו את הקואליציה בגלל סיבות אחרות, בגלל לטענתו הסיבות הביטחוניות בדרום, ובאופן המעשי הוא מיד בא לידי ביטוי בהסכמה לחוק הגיוס. אמרת פרסונלי, ובואו נדבר על הדרישות של הליכוד. מכם השותפים הקואליציונים, האם תחתמו אוטומטית על דרישה לחוק החסינות? שום דבר לא חותמים אוטומטית ממסע ומתן. יש לכם בעיה עם החוק הזה? גם מבחינת אנחנו נשב, נשמע היום את הדברים. בזמנו תלוי ואיך ועל מה. אנחנו אף פעם לא אמרנו לא לפני שאנחנו שומעים דברים, לפני שהדברים מגיעים מדי מעשה. נשב, נדון, נשאל, ואחרי זה אנחנו נחליט בעניין הזה. אבל אף פעם לא הבנו עד היום עמדה עקרונית נגד החוק הזה. אבל תלוי באיזה קונסטלציה. כלומר, מה נתניהו יכול לבנות עליכם כשתהיו משענת איתנה בכל מה שנוגע למאבק שלו נגד מערכת שלטון החוק בישראל?
אני רוצה להגיד לך שבכלל, באופן כללי, המפלגות החרדיות תהוו משנת אצלו, משנת חזקה לכל אורך מסע ומתן, לא דווקא לביבי נתניהו, באופן כללי. אצלנו מילה זאת מילה, לויאלות ושותפות זאת מילה אמיתית שיש באחורי התוכן. אנחנו היינו גורם יציב בתוך הקואליציה ולכן מבקשים אותנו, ואנחנו בעניין הזה לפעמים יותר טוב מהליכוד עצמו. ברור. ודברים שמסוכמים קודם, אנחנו עומדים אחורי הדברים. בקיצור, אנחנו רואים אתכם חלק... אנחנו אוהבים את זה רק למסקנה. בקיצור, אנחנו רואים אתכם חלק מהקואליציה הבאה של מר נתניהו, ואתה מעריך, אני מניח, שהיא תקום. אבל אל תופתע שבסוף יגידו שהחרדים הם סחטנים. החרדים יהיו הגמישים והפרקטים הכי הרבה, הכי מקסימליים בתוך המסע ומתואנים קריצויים, מתוך אחריות שאחרי שהולכים לבחירות צריך לדעת איך להקים את הקואליציה שהיא מה שהעם רצה, ובסוף יציגו את החרדים שהם הסחטנים. זה אנחנו כבר יודעים, אנחנו כבר מכירים את זה. אורי מקלב, בוא נודה לך בשלב הזה ונמשיך לעקוב כמובן אחרי המסע ומתן הקואליציוני. תודה רבה לך אדוני. תודה גם לכם, יום טוב.